נסיים קצת בענייני הלכה. הגמרא שואלת, זו הגמרא שמצולמת, איבאילו, מהו להזכיר ראש חודש בברכת המזון, ומהו להזכיר חנוכה בברכת המזון? אם תמצא לומר בחנוכה דרבנן לא צריך, אז אולי ראש חודש דאורייתא צריך. הגמרא שאלה, האם יש על הניסים בברכת המזון? שואל תוספות בחנוכה, שואל תוספות, תימה, למה זה כבר כ"ג, כבר סיימנו ענייני חנוכה, עכשיו נזכרנו לדון בזה, זה היה צריך להיות במילי דחנוכה, למה זה מנותק מהסוגיות של חנוכה? וכשהגמרא שאלה מהו להזכיר שחנוכה בברכת המזון, אומר רש"י ואומר תוספות שהשאלה היא רק בברכת המזון. בתפילה זה פשוט שמזכירים על הניסים בתפילה, למרות שזה לא מעכב את התפילה, זה ברור שחייבים להזכיר. בברכת המזון הגמרא הסתפקה. רש"י אומר שהסברה היא ככה, שבברכת המזון זה בתפילה פשיטא לן שמזכיר, שהרי להלל והודאה נקבעו. כשחז"ל אמרו שתקנו הלל והודאה, אומר רש"י שההלל זה להגיד הלל, הודאה זה להתפלל, הודאה זה על הניסים, זה חלק מהתפילה, זה לא חלק מברכות, זה לא קשור לברכת המזון, זה לא קשור לפרסום הנס בכל הזדמנות שיש לך להזכיר ולפרסם את הנס. הלל והודאה, הכוונה, הלל זה להגיד הלל, הודאה זה להגיד על הניסים בתפילה, אז זה פשוט. השאלה אם יש עניין גם לפרסם את הנס כמה שאפשר בהזדמנויות אחרות, זו השאלה של הגמרא. תוספות מסביר את זה עוד יותר, זה אותו רעיון. בתפילה פשיטא שמזכיר, זה התוספות שמצולם לפניכם, כי תפילה זה תפילה בציבור, ויש פרסום הנס, ויש חובה, הלל והודאה, זה לפרסם את הנס כמה שאפשר. אבל בברכת המזון, שזה בבית, אז אין פרסום הנס כל כך, אז אולי לא תקנו. שאלה פשוטה של הגמרא, האם תקנו בברכת המזון? כי זה, אין שם הרבה פרסום הנס, וזה לא העיקר התקנה של הודאה, אז אולי לא תקנו בברכת המזון. אומר הרב סולובייצ'יק שברמב"ם אי אפשר לפרש כך. הרמב"ם היה לו פירוש אחר בהלל והודאה. הלל, לפי הרמב"ם, הדברים מאוד מפורסמים, זה שצריך להלל, זה חלק מהתפילה וזה חובת היום. הודאה זה להדליק נרות. הודאה זה להמחיש את הנס, להמחיש את ההודאה, ודרך הפרסום הנס, כמו שיש דלת כוסות, יש פרסום הנס דרך הדלקת הנר. תפילה זה משהו אחר לגמרי. הרמב"ם גם לא מביא את זה בהלכות חנוכה, הרמב"ם מביא את זה בהלכות תפילה. הסוגיות של הש"ס, לתרץ את שאלת תוספות, הסוגיות של הש"ס הן מנותקות מענייני חנוכה, זה כבר בסוף, זה בדף כ"ג. אחרי שדנו בכל ההלל והודאה, הדלקת הנרות, יש עוד דין, שברור שזה משיק בחנוכה, כי זה חל בחנוכה, אבל זה דין של תפילה, ברוך השם יום יום. ובזה שאלה הגמרא, האם זה גם בברכת המזון? בתפילה פשיטא, כי זה חלק מתן לו ברכותיו מהן כל יום ויום. בתפילה פשיטא, כי זה הגדר של תפילה, שהיא צריכה להיות עדכנית. שאם אתה מדבר על בכל החיים ידוך הסלע, בברכת הודאה, חלק מהנוסח צריך להיות ההודאה של אותו יום, כך תקנו חז"ל בתפילה, בהלכות תפילה, לא קשור לפרסום הנס, ולא קשור לתקנה מיוחדת של ציבור הלל והודאה של חנוכה. הלל והודאה של חנוכה, זה הלל זה להגיד הלל,
הודעה זה להדליק נרות, זה השיטה של הרמב"ם, זה משהו שקשור להלכות תפילה, ואם כך, שואלת הגמרא, האם גם בברכת המזון? למה, מה יסוד הספק? מסביר הרב סולובייצ'יק שאנחנו יודעים שאין סעודות בחנוכה, אנחנו יודעים שאין חובה לאכול, וגם כשאוכלים זה לא נהפך להיות סעודת חנוכה. אז אולי הסעודה שמחייבת ברכת המזון והאזכור של ברכת המזון זה לא מדין תפילה, זה מדין הסעודה שהיא מחייבת להזכיר שזה סעודה של חובה, ולהזכיר איזה סעודה מברכים ולתאר את הסעודה, וזה אולי מעין ברכותיו של כל יום ויום. אם הסעודה היא לא חובה, אז אולי לא חייבו, או שהחז"ל רוצים לפרסם את הנס בכל הזדמנות, להזכיר את הנס. כל מה שקשור לתפילה זה עניין, בברכות זה עניין של תפילת היום. הרב סולובייצ'יק אומר את הדברים המפורסמים, שכל ראש חודש, מוצאי שבת, שכולנו מתלבטים בזה, והמשנה ברורה מביא את כל הדעות, האם אדם שאכל סעודת שבת ביום השבת, ואחרי זה הוא שר ושיחה ומגיע למוצאי שבת, זה כבר ראש חודש, או הפוך, שזה השבת של ראש חודש, נדון בזה שהשבת של ראש חודש, ועכשיו הוא גמר לאכול מזמן, אבל עכשיו זה כבר לא ראש חודש. האם יזכיר ששבת, האם יזכיר שראש חודש, השאלה היא גם כל מוצאי שבת, האם יזכיר ששבת זה כבר לא שבת, האם יזכיר שראש חודש זה כבר לא ראש חודש, האם זה נתקן בגלל הסעודה, והסעודה הרי היא הייתה סעודה של שבת, סעודה של ראש חודש, ואז גם במוצאי שבת אנחנו כן נגיד את ההזכרות, או שזה דין של היום וכבר עבר היום ובטל העניין. אומר הרב סולובייצ'יק שבזאת חנוכה, חל המעשה היום, מי שיעשה איזושהי מסיבת חנוכה ויתחיל את הסעודה ביום, וזה יהיה סעודת חנוכה, ויגמור לאכול, ואז זה כבר נכנס למוצאי חנוכה, זה כבר לא חנוכה. אז אמר הרב סולובייצ'יק פשיטה, למרות שהוא מביא שצריך לעיין בסוף סימן קפ"ח, כי אולי יש כאלה שיחלקו עליו, אבל לפי מה שהוא מבין, פשיטה שלא יגיד על הניסים. זה כבר עבר הזמן, כי אם זה דין, זה ודאי לא דין בסעודה, כי אין דין בסעודה, וזה ודאי רק כל ההווה אמינא שיגידו את על הניסים בברכת המזון, זה רק מדין חובת הפרסום הנס וחובה להזכיר את היום, זה רק ביום כשאתה מפרסם את הנס, ברגע שמגיע צאת הכוכבים עבר זמנו ובטל העניין. יש ויכוח גדול בראשונים שמופיע בתוספות לפניכם, זה הוויכוח של הארי מול חכמי פרובנציה שנחלקו הראשונים. מה הדין אם אדם בראש חודש מתפלל מנחה ושוכח להגיד יעלה ויבוא, ונזכר במוצאי, זה ברור שאם נזכר מיד אז צריך זה כאילו שלא יתפלל וצריך לחזור ולהתפלל. השאלה היא אם הוא נזכר רק במוצאי ראש חודש, כשהוא מתפלל ערבית הוא אומר לא אמרתי יעלה ויבוא במנחה. אז כאן נחלקו הראשונים. הארי אומר אין סיבה לחזור ולהתפלל, כי זה מעוות לא יוכל לתקון. מה שלא הזכרת ראש חודש הלך, ומה שעכשיו תתפלל עוד פעם גם לא תזכיר ראש חודש, אז מה הועלת ומה הוספת, והתפילה הזאת מיותרת ולא תוכל לתקן את הדבר. חכמי פרובנציה אומרים שאתה לא קיימת את התפילה, התפללת בלי להגיד יעלה ויבוא, כאילו לא התפלל, וברור שאתה חייב לחזור ולהתפלל כי חסרה לך תפילה, והתפילה הזאת
אתה צריך להשלים, לא משנה אם עכשיו לא תגיד יעלה ויבוא, התפילה חסרה, והביור הפשוט, שתוך כדי השיטות אמרנו את הביור, וזה מה שכל האחרונים מבארים, שלפי חכמי פרובנציה כשחז"ל הוסיפו לתפילה, הם אמרו שתפילה בלי אזכרת מעין המאורע, בלי ברוך השם יום יום, התפילה היא לא תפילה. לא קיימת חובת תפילה, ואתה צריך לחזור להתפלל, ולא משנה אם גם לא תזכיר את האזכרה של ראש חודש יותר מאוחר, התפילה שלך לוקה בחסר ולא קיימת, כאילו לא התפלל. והארי בתוספות, הדעה הראשונה, סוברת שאזכורים זה חובה שחז"ל הוסיפו לתפילה הרגילה, שהתפילה הרגילה זה הרחמי, וזה הבקשות וההודעה, וברור שזה לא, היעלה ויבוא זה לא עוד ברכה, זה לא עוד, זה לא חלק אינטגרלי של התפילה, אין פתאום 20 ברכות ב-18, זה הוספה, ואת ההוספה הזאת זה תקנת אנשי כנסת הגדולה חייבים להכניס. אם לא הכנסת, חיסרת את ההוספה, אתה חייב לחזור ולהתפלל, כי אי אפשר להגיד את ההוספה בלי עוד תפילה. אבל בעצם תפילה יצאת ידי חובת התפילה, זה לא כאילו לא התפלל, אבל חייבים להוסיף את הקיום הזה של ברוך השם יום יום. אומרים הרבה נפקא מינות בוויכוח הזה. הרבן אמר לי שתי נפקא מינות פשוטות, שיש דיון בפוסקים, המשנה ברורה משמע שאם אדם יתפלל, אם אדם לא יודע רצה בעל פה ואין לו זמירון והוא לבד ותקוע, משמע המשנה ברורה שיברך בכל זאת, אז לא יהיה רצה. אבל ברכת המזון, ואם הם מביאים מדייקים מהראש, לא ככה שאם חסר לו רצה, אז חסר לו בכל התפילה, ומנסים לבאר שזה תלוי בוויכוח הזה, שאם אנחנו אומרים שכשאדם חיסר בהזכרה, ולא הזכיר מעין המאורע, אז זה כאילו שלא התפלל, כאילו שלא בירך ברכת המזון, אז זה הכל ברכה לבטלה, כמו שמשמע מהראש, שאם אדם לא בקיא בכל ההוספות, משמע ממנו שלא יתפלל כלל, כי התפילה שלו לוקה בחסר. אבל אם נלמד כמו הדעה הראשונה בתוספות, שכשאדם מחסיר חלק מחסיר את ההזכרה, אז זה לא שהוא לא יתפלל, התפילה היא תפילה, רק חסר לו את הקיום הנוסף של תפילה, אז גם כשאדם לא יכול להזכיר את זה, הוא לא יודע את ברכת רצה, אז בכל זאת יברך גם בלי רצה. והיא עוד נפקא מינה שדנו הפוסקים, אדם שלא יתפלל, יעלה ויבוא בראש חודש, הוא חייב לחזור ולהתפלל. האם הוא צריך לרוץ לפרסים? אז פה בישיבה זה לא מעשי, כי בין כה מתפללים ביחיד, אז שיתפלל ביחיד, או שהוא חייב, הוא לא יתפלל. אם אדם לא יתפלל, הוא חייב, ישתדל, כתוב בשולחן ערוך, להתפלל בציבור. התפילה הראשונה לא הייתה תפילה, כאילו לא יתפלל, ואז הוא חייב לחזור ולהתפלל עם מניין. אבל אם נבוא ונאמר שהתפילה הייתה תפילה, יש דין שמעין המאורע, הזכרת הדבר, קיום של ברוך השם יום יום, ייתכן שאת הקיום הזה הוא לא חייב להיעדר בתפילה בציבור, מכיוון שתפילה בציבור כבר היה. עיקר הנפקא מינה זה הדיון של רב שמואל רוזובסקי, שרב שמואל דן, האם כשאדם סיבך את עצמו, זה ברכת המזון, שהוא היה צריך לברך גם יעלה ויבוא, וגם, יש מצב גם יעלה ויבוא, וגם על הניסים, וגם רצה. וכל פעם הוא מחסיר, בפעם הראשונה הוא שכח רצה, פעם השנייה הוא שכח יעלה ויבוא, פעם השלישית, על הניסים זה לא מעשי, מכיוון שבין כה הוא לא חוזר, אם הוא שכח על הניסים. האם
אז הוא כבר בירך ברכת המזון פעמיים, פעם אחת אם רצה בלי יעלה ויבוא, פעם שנייה אם יעלה ויבוא בלי רצה. אז אומר רב שמואל, זה תלוי בוויכוח היסודי הזה. אם נאמר שכשאדם בירך בלי יעלה ויבוא כאילו לא בירך כלל, אז ברור שיחזור ויגיד, וגם פעם שלישית, עד שהוא מסדר את ברכת המזון כמו שתקנו חז"ל. אבל אם נאמר שזה קיום נוסף שתן לו מעין ברכותיו של כל יום ויום, אז הקיום הזה הוא כבר עשה פעמיים, הוא כבר קיים, הוא אמר יעלה ויבוא, אין טעם שיחזור ויתפלל. יש בספר רץ כצבי דעה על פי רב צבי פסח פרנק שרוצים לחלק בין אדם שחיסר אזכרה בתפילה לבין אדם שחיסר אזכרה בברכת המזון. אדם שחיסר אזכרה בברכת המזון, כך הוא רוצה לייסד ולהוכיח, זה כאילו שחיסר ברכה. להחסיר רצה או יעלה ויבוא זה כאילו שחיסר את הברכה. עובדה שאם אדם נזכר אחרי שבירך בונה ברחמה בירושלים, אז הוא מברך ברכה נפרדת, כי רצה ויעלה ויבוא נתקן כברכה נפרדת. מה שאין כן בתפילה זה המשך של הודעה, ואם הוא חיסר המשך של הודעה, אז זה קיום שחסר לו, אבל הקיום הזה הוא לא חייב, זה לא קיום במהות התפילה, זה לא קיום מהותי. מה שאין כן בברכת המזון, שזה כאילו שחיסר ברכה, כך מובא בספר רץ כצבי בשם דברים שעל פי תורת הרב צבי פסח פרנק. לכאורה, לפי מה שלמדנו בתחילת הדברים, אם כבר לחלק, אז צריכים לחלק ממש הפוך, שבתפילה זה חלק מהדין של תפילה, ואדם שלא יתפלל כמו שחז"ל רצו, אין את ברכותיו של כל יום ויום, חסר בתפילה, והתפילה הזאת לוקה בחסר, ואת זה הוא יצטרך להשלים בציבור, את זה הוא יצטרך, אם הוא לא יודע את הכל, שלא יתחיל להתפלל. אדם שלא יודע יעלה ויבוא, שלא יתפלל באותו יום. אדם שהחסיר ראש חודש במנחה, החסיר יעלה ויבוא, שיתפלל במים, כי כאילו לא יתפלל כלל. אבל האזכורים שיש לנו בברכת המזון, הם דין של הסעודה, זה דין אחר, זה דין שהוא לא קשור למהות ברכת המזון, זה לא קשור לקיום שבאכלת ושבעת וברכת, זה קיום של האזכור של הסעודה, ולפרסם שזה ראש חודש, לפרסם שזה שבת, שהסעודה הזאת הייתה סעודה של שבת. ייתכן, גם זה לא נראה, לא אומר את זה כאיזושהי סברה משכנעת, אבל אם כבר לחלק, אז לכיוון השני, שבתפילה, התפילה שהיא, האזכורים בתפילה הם חלק מהותי של התפילה, והאזכורים של ברכת המזון, כמו שראינו שזה גוף הספק בגמרא בשבת, האם יזכיר על הניסים בחנוכה, מכיוון שהסעודות חנוכה שלנו הם לא סעודות של חובה, הם לא סעודות שנקראות סעודות חנוכה, אז מה הקשר של הניסים? או שיש איזשהו דין שהזכרת היום, כמה שאפשר לפרסם את הנס, ייתכן שגם באזכורים של שבת וראש חודש, הדיון דומה, שגם כשמזכירים, האזכור הזה הוא לא חלק מהותי של ברכת המזון, ובזה אולי יש מקום לכל הראשונים, גם לחכמי פרובנציה, להגיד שבמקרה של רב שמואל, שאם אדם שכח יעלה ויבוא אחרי זה שכח יצא, אבל הזכיר את שניהם בסופו של דבר, שלא יברך ברכת המזון פעם שלישית. אבל יותר נראה, וזה רק בקיצור נמרץ, שכשמעיינים בכמה הלכות ומדייקים בוויכוח הזה של חכמי פרובנציה והארי ותוספות, האם כשאדם החזיר אזכור, האם זה כאילו שלא יתפלל, רואים שזה ממש לא פשוט. שקשה מאוד להגיד שזה ממש שלא יתפלל, וכאילו שלא נאמר כלום. למה? יש שתי הלכות, קודם כל בקכ"ד מופיע
בשולחן ערוך, שאם אדם שכח יעלה ויבוא, יש דעה שהוא לא צריך להתפלל עוד פעם, רק שיקשיב מילה במילה לשליח ציבור. אם חיסר ברכה, אז הוא צריך לחזור בעצמו, ולא לסמוך על השליח ציבור. אבל אם חיסר אזכור של התפילה, אנחנו מכירים את הדעה הזאת, ששליח ציבור בעצמו, שהחסיר את האזכור, אז יש דעה שהוא לא חייב להתפלל עוד פעם, וכל הציבור יחכה לו, או שהוא יכול לצאת ידי חובה בתפילה שלו. אבל אדם שהוא לא שליח ציבור, יש גם דעה כזאת בשולחן ערוך, שאדם שהוא לא שליח ציבור, והוא יתפלל, אבל החסיר את יעלה ויבוא, כאן הוא לא חייב להתפלל שוב, הוא יכול לחזור ולהקשיב לתפילה של השליח ציבור. לכאורה לפי חכמי פרובנציה, למה? מה ההבדל? אדם שלא אמר יעלה ויבוא זה כאילו שלא יתפלל, ואיך הוא יכול לצאת ידי חובה של תפילה בזה שהוא שומע את התפילה של השליח ציבור. יש עוד הלכה שהמשנה ברורה אומר שכמעט אין מקרה כזה שהפוסקים חולקים, אבל ברמה בשולחן ערוך כתוב שאם אדם מסופק אם אמר יעלה ויבוא, שלא יתפלל שוב. המשנה ברורה אומר שהיום אין מקרה שאדם מסופק באמת, כי אם הוא לא יתפלל, אם הוא לא זוכר, סימן שהוא לא אמר. אלא אם כן, זה אחרי הרבה זמן, הוא נזכר אחרי שהוא כבר הסיח את דעתו מהתפילה, אז, והוא ידע שהוא, כך אומר המשנה ברורה, הוא ידע שהוא צריך להגיד יעלה ויבוא בהתחלה, אבל אז הוא לא נזכר אם הוא באמת אמר או לא, אז בזה אולי לא יחזור. המשנה ברורה אומר שכן יחזור, וכעיקרון ברמה בשולחן ערוך כתוב, שאם אדם מסופק אם אמר יעלה ויבוא, שלא יחזור. לכאורה אם אדם מסופק אם מתפלל, אז בזה הוא חוזר ומתפלל. למה אם אדם מסופק אם אמר יעלה ויבוא? לפי חכמי פרובנציה, הרי אם הוא לא אמר על הצד שהוא לא אמר יעלה ויבוא, הוא לא יתפלל, אז זה ממש כאילו שהוא מסופק אם הוא יתפלל בכלל. ומכוח הקושות האלה רוצים לבאר, וגם דיוקים בדעה השנייה, בדעה שאומרת שכשאדם לא הזכיר את ההזכרה הנכונה, אז נגיד אדם לא הזכיר יעלה ויבוא בראש חודש, ומגיע הערבית וזה כבר לא ראש חודש, הדעה שאומרת שלא לחזור ולהתפלל, גם לא נראה פשוט שהוא מבין שזה כאילו שיצא ידי חובת התפילה. נראה שמתווכחים ביסוד אחר, וזה יסוד שלהשלים תפילה זה מוזר מאוד. מה הנקודה הזאת שמשלימים תפילה? עבר זמנו בטל קורבנו. כל המושג של תשלומים זה חידוש עצום, שהראשונים אומרים שכל תפילה זה רחמי, ולוואי שיתפלל כל היום כולו, וממילא משהו, הכל זה הזמן של התפילה, וגם התשלומים שלך, זה ודאי לא רחמי, זה ודאי מעיקר חובת תפילה, אבל מכיוון שבתפילה כל הזמן זה הזמן של התשלומים, וכל הזמן זה זמן של תפילה, ולוואי שיתפלל כל היום כולו, וזה נחלקו הראשונים אם אדם כבר קיים את הרחמי. היה לו כבר את הקיום של תפילה, אז נכון הוא לא קיים את התפילה כהלכתה, האם חז"ל ביקשו עוד תפילה, וגם כשהם מבקשים את העוד תפילה, התפילה הזאת היא גם רחמי, ובזה יש לדון ולהתווכח האם חז"ל תקנו תפילת תשלומים בצורה כזאת שאתה לא מוסיף כלום, ואת הרחמי שלך כבר היה. אבל בברכת המזון, וזה נראה כסברה ממש חזקה, אין להשוות בכלל, כל הראשונים יודו, הרי לא מדובר על תשלומים, אין תשלומים לדבר הזה. מדובר על שלא הצלחת לעשות את זה כמו שחז"ל רצו, ממילא ברור שלא קיימת, וברור שתחזור פעם שלישית, ואם היה ציור שגם פעם רביעית, מכיוון שלא קיימת את התפילה, לא קיימת את ברכת המזון, ואין פה עניין של רחמי, להגיד שכבר את הרחמי קיימת, יש חובה שתפילה, איך שחז"ל תקנו, והמשנה ממטבע שטבעו, זה ברור
שלא קיים את הדבר, וזה נקרא משנה ממטבע, כי הם הפכו את זה לעיכובה, זה כאחד מהברכות, ובדבר כזה יש סברה גדולה להגיד שכל הראשונים יודו, גם הרי בתוספות שאומר שבדרך כלל לא חוזר, וזה בתשלומים הוא לא חוזר, אבל באזכור שבתפילה יש סברה גדולה, אבל באזכור שבברכת המזון יש סברה גדולה להגיד, סברה פשוטה מאוד, שלכל הראשונים הוא לא קיים את התפילה, הוא לא קיים את ברכת המזון, הוא אמר בהתחלה רצה, לא אמר יעלה ויבוא, זה אפס, אחרי זה אמר יעלה ויבוא, ולא אמר רצה, זה שוב פעם אפס, אין פה עניין של תשלומים, יש פה אפס, הוא לא קיים ידי חובת ברכת המזון, סברה גדולה שיחזור ויגיד ברכת המזון לכל הראשונים. יהי רצון שהאור של תורה, של התלהבות, של גבורה, של קודש, של תואר, של לילות ארוכים, של לימוד, ימשיך עד סוף זמן חורף בעוצמה רבה, שלהתחיל עכשיו מכוח ימי החנוכה להדליק אור ואש והתלהבות של תורה. דיברנו הרבה פעמים שהחזון האמיתי של הבית מדרש הזה שניכנס בסדר צהריים נשמע ונרגיש אש, שניכנס יום חמישי בלילה ואנשים ששקועים ולימוד וחוזק והתלהבות של גבור, אמרנו מה שהסמח"ט אמר, אי אפשר להגיד את זה יותר טוב, להסתער על הרשב"א, להסתער על הש"ס בעזרת השם.